אוקיי, היי, אנחנו הולכים עכשיו לצלם לכם את הבדיחות של סתיו. אוקיי, רגע. אוקיי. בדיחות אבא שלי, ואני רוצה לספר אותם לכולם, כי הן מצחיקות. יש לי בדיחה. שפן ונחש נפגשים ביער. שלושת מוחלה, לילה, לא עם שום דבר, כלום. אז הם מחליטים למשש אחד את השני. הנחש ממשש את השפן, הוא אומר לו, אוזניים ארוכות, גוף טובי, עיניים קטנטן, אתה השפן רוצה! הוא אומר, נכון מאוד. השפן מתחיל למשש את הנחש. ראש קטן, גוף חלקלק, חסר ביצים, אתה עורך דין! אוקיי, לא. למה אסקימוי קובר את האישה שלו עם התחת בחוץ? מחזיק לי אופניים. זוג חייזרים זכה בחופשה על כדור הארץ, דווקא בישראל בקריית שמונה. הם נוחתים בלילה ומתחילים לטייל, לראות את העיר, איפה שהם נחתו, בכל זאת, חופשה זוגית, כן? הם מתחילים לטייל ופתאום ברחוב הם פוגשים שקוראים לו חיים. אז הוא שואל אותם, מי אתם? מה אתם נוסעים כאן? אז הם אומרים לו, אנחנו חייזרים וזכינו בחופשה על כדור הארץ. אז הוא מערער ואומר, טוב, בסדר, אז בואו אליי, תאכלו, תשלו. בקיצור, באמצע שהם אוכלים, שותים, ישנים, מקריצים, הכל. אז אשתה של חיים מחייכת, אומרת לו, חיים, בוא נעתיר אותה, איזה יפיוף, איזה חזק, איזה הרקולס. אז הוא אומר לה, בוא, תראי, מה? עזבי אותו, תראי אותה, איזה יפה, איזה תחת יש לה. לחייזרית הוא אומר את זה, כן? אז אשתו של חיים אומרת, מה דעתך? אני אקח את החייזר ללילה, אתה תיקח את החייזרית ללילה, ובבוקר נעביר חוויות. אז הוא אומר, טוב, בסדר. אז חיים נכנס עם החייזרית, אשתו של חיים נכנס עם החייזר, ככה בלילה, שתי חדרים נפרדים. שוב. אז החייזר עם אשתו של חיים, ככה הוא שרירי, יפה, הרקולס. אז ככה, הוא מוריד את המכנסיים, ומה הוא רואה שיש לו? כזה קטן, כן? כזה קטן. כזה. אז היא אומרת, מה זה? יש לך כזה קטן. הוא אומר, לא לדאוג, הוא מתחיל לעשות ככה, זה מתארך. מתארך. אז הוא שואל אותה, עוד? היא אומרת, כן, מתארך. אז היא אומרת, אבל תראה את זה, אתה כמו עיפרון. אז הוא אומר, לא לדאוג, זה יוצא בצד השני, וזה מתרחב, עד כמה שצריך. בבוקר היא יוצאת מחייכת מאוזן לאוזן, מבסוטה בטירוף. את רואה את הבת שלו עצבנית, כועס ושואלת אותו, חיים, לא נהנית אתמול בלילה? אז הוא אומר לה, לא. כל הלילה משוגעת שכבה למיטה ושחקה לי באוזניים. ילד אחד הלך לכיתה א', בבית ספר, הוא שומע זין. הוא חוזר הביתה ושואל את אמא שלו, אמא, מה זה זין? אז האמא מערערת והיא לא רוצה להגיד לו את האמת, אז היא חושבת ואומרת, זין זה מכנסיים. יום למחרת הילד הולך לבית ספר ושומע תחת, נגיד שהוא לא יודע מה זה. אז הוא חוזר הביתה ושואל את אמא שלו, אמא, מה זה תחת? היא חושבת ומערערת ואומרת, תחת זה בית. ככה יום למחרת הוא הולך לבית ספר מאחר, נגיד שהוא לא יודע מה זה. הוא חוזר הביתה ושואל את אמא שלו, אמא, מה זה חלק? היא לא יודעת מאיפה הוא מביא את הדברים האלה, אבל היא עדיין לא רוצה להגיד אותה האמת, אז היא משקרת ומבולפת לו. היא חושבת, זאת אומרת, חרא זה ספה. יום למחרת הוא הולך לבית ספר ושומע בני זונות. הוא חוזר הביתה ושואל את אמא שלו, אמא, מה זה בני זונות? אני מתלבטת, היא לא רוצה להגיד אותה האמת, אז היא אומרת ככה, בני זונות זה בני דודים. כעבור כמה זמן נשמע דפיקה וצלצולת, טוק, טינג דונג. היא אומרת לו, חמודי, תפתח. הוא פותח את הדלת, ומה הוא רואה? את כל המשפחה, בני דודים, בני דודות, את כולם. ואז מה הוא אומר? שלום בני זונות, תיכנסו לתחת שלי, שבו אל החרא שלי, אם עוד מעט בא עם הכסף הזין של אבא. כתב ועורך, עושה כתבה על בתי משוגעים. אז הוא הולך לאיזשהו בית משוגעים באזור, ומדבר עם המנהל, אומר לו, אני עושה כתבה, אני רוצה לראות את המשוגעים ולראיין אותם. אז הוא אומר לו, טוב, בסדר, תעלה רק לקומה הראשונה. הוא עולה לקומה הראשונה, והכל הולך חלק. שום דבר לא קורה, קצת משוגעים, אבל הכל בסדר. הוא יורד למטה למנהל ואומר לו, ראיתי שיש גם קומה שנייה. אני רוצה לעלות לקומה השנייה. אז הוא אומר לו, טוב, אבל תיקח איתך שומר, בגלל שהם מתעצבנים מאוד מהר, והם יכולים להרביץ לך. אז הוא אומר, טוב, בסדר. הוא עולה עם שומר, הם קצת מתעצבנים עליו, אבל הכל הולך חלק. ואז הוא רואה שיש מדרגות לקומה השלישית. אז הוא הולך למנהל ואומר, אני יכול לעלות לקומה השלישית? המנהל חושב ואומר, לא.
אתה רוצה לדעת מה יש שם? הוא אומר, כן, יש שם כלובים עם כאלה שיכולים להרוג אותך, להרביץ לך ולהרוג אותך. אז הוא אומר לו, בבקשה, הם מאחורי הכלובים, אני רוצה לראיין אותם. אז הוא אומר, טוב, אבל תיקח את שני שומרים. הם די מתעצבנים עליו ורוצים להרביץ לו, אבל הכל בסדר, הם מאחורי הכלובים. ואז כשהוא בא לרדת למטה למנהל, הוא שומע את שני השומרים מדברים, בוא'נה, היום במרתף, ואתמול הוא השתגע, כמעט הרג, הכל התחרפן לו, אני לא יודע מה קרה. אז הוא יורד למטה ואומר, שמעתי שיש גם מרתף. אז הוא חושב ואומר, לא, אין סיכוי שאני אתן לך לרדת למרתף. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, אתה באמת רוצה לדעת? הוא אומר לו, כן. במרתף יש אדם שכולו כלוא בשרשראות, 5 מטר גובה, או 3, משהו בסגנון, 4 נגיד. והוא יכול להרוג אותך, הוא ממש מפחיד והוא ממש משוגע והוא כולו כלוא בשרשראות. הוא אומר לו, בבקשה, הוא כלוא בשרשראות. אז הוא אומר לו, אבל תיקח איתך 5 שומרים, או 5. אז הוא יורד למטה, יש שם 5 שומרים, 5 איתו. הוא יורד, פתאום יש טיק, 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 טיק. משוגע, ענק, 5 גובה מטר. אז הוא מתחיל לקרוא את השרשרות, ככה טיק, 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 טיק. הוא מתעצבן עליו, כי הוא שאל אותו שאלה. אז הם אומרים לו, בוא נה, תברח, הוא רוצה להרוג אותך, והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ, ואחריו יש את זה. הוא מתחיל לרוץ אחריו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והוא רץ, והוא רץ, והוא יוצא מהבית משוגעים, ורץ, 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 והוא אחריו, ככה. והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ, ואז הוא מתחיל להתעייף. הוא מתחבא בתוך פח זבל וסוגר את המכסה. הוא שומע את זה מתקרב. זה מתגבר ומתגבר ומתגבר. הוא מרים את המכסה של הפח זבל, עושה לו ככה ואומר, תפסתי אותך, עכשיו אתה תופס אותי. נדב, רועי וניר הולכים לטיול במדבר. אז הם מחליטים לקחת משהו ככה. נדב לוקח איתו סנדוויצ'ים. רועי לוקח איתו מים. וניר לוקח איתו את האוטו קטן של הטנדר שלו. ככה הם הולכים, פוגשים בדואים במדבר. הבדואים שואלים, למה הבאתם את הדברים האלה? אז נדב אומר, אני לקחתי סנדוויצ'ים שאם אני אהיה רעב. ורועי אומר, לקחתי מים שאם אני אהיה צמא. ואז ניר אומר, לקחתי את הטנדר שלי, את החלון, את הדלת של הטנדר שלי, שאם יהיה לי חם אני אפתח את החלון. ועכשיו בדיחה הטובה מכולם, שירה מורה לחשבון!